שלום שירה. שלום חמוטל. אז כמה וואטסאפים בערך ביום יש לך? או, שאלה טובה. 200, 300? לא יודעת. מאות. המון, כן. ובכל המועד? סיים? אותו דבר. לא תשובה טובה? לא, אז השאלה זה, כי אנחנו מדברים עכשיו, הגענו במסכת ואנחנו מדברים על חול המועד, שזה נושא שהוא בעצם מועד קטן, נכון? זה בדיוק הנושא של המסכת. כן. השבוע במסכת אנחנו מגיעים לדינים שעוסקים בחול המועד, ובעצם זה נושא שעובר שזור לאורך כל המסכת הזאת, עם מועד קטן, זה מדבר על חול המועד. וחול המועד, מה שאני למדתי, מה שאני זוכרת ומכירה, זה שאסור לכתוב בחול המועד. ואז נשאלת השאלה, היום כותבים, לא כותבים, מה איסורי מלאכה שקשורים בחול המועד בעצם? וואטסאפ מותר, ביד אסור, מה? כן, אבל גם איסור מלאכה, איסור כתיבה כפרוטוטייפ לאיסור מלאכה. מה איסורי מלאכה שמותר ואסור לנו לעשות בחול המועד, ולמה מלאכה מבטאת איסור מלאכה? למה כתיבה, סליחה, מבטאת איסור מלאכה? נכון, אומרת המשנה בדף י"ח עמוד ב', אלו כותבים במועד, מה כן כותבים? קידושי נשים וגיטים ושוברים וכולי וכולי, וכדי, בגלל שדיברנו על קידושים שכן מותר לכתוב, אומר שמואל בגמרא, מותר להרס אישה בחולו של מועד, שמא יקדמנו אחר. זה אומר, אם אתה לא תתארס עם הבחורה, מישהו אחר יתארס איתה. מישהו אחר יכתוב. יהיה לך דבר העבד, וכאן כן מדברים על איזה סוגי שמחה כן ואיזה סוגי שמחה לא. מצד שני, המשנה הבאה אומרת, אין כותבים שטרי חוב במועד, ואם אינו מאמינו או אין לו מה שיוכל, הרי זה יכתוב, אין כותבים ספרים, תפילין ומזוזות במועד, ואין מגיעין עוד אחת, אפילו בספר עזרה. זאת אומרת, יש כתיבה שמותרת ויש כתיבה שאסורה, ובעצם זה קצת נורפה לנו מה נחשב לנו מלאכה, ומה אנחנו לא רוצים להיות מצד אחד ביום חול לגמרי, מצד שני אנחנו לא ביום טוב. אנחנו איפשהו באמצע. נכון, ותמיד כשאנחנו במצבים שהם באמצע, זה תמיד עמום וצריך לברר את זה טיפה. ואני חושבת שהכלל ההלכתי הראשון שאנחנו יכולות להגיד שזה ברור מתוך איסורי המלאכה, זה שלא צריך להיות פה דבר העבד. זאת אומרת, אם יש לך איזשהו עסק, אתה לא עובד בעסק, אבל יש איזשהו שטר שאתה חייב לחתום עליו, או איזשהו חוזה שאתה חייב לחתום עליו, ואם לא אתה... תאבד מיליונים. תצא בהפסדים, זה אפילו לא צריך להיות מיליונים, אז ברור שמותר לך לחתום עליו. זאת אומרת, זה לא צריך להיות איסור מלאכה שבא על חשבון זה שאתה תפסיד. זה צריך להיות משהו שמונע ממך לעשות מלאכה שאתה מחדש, שאתה יוצר, שאתה עושה. הבת שלי שלחה לי לפני שנה, שבאחד מחנויות הבגדים היה כתוב מבצע דבר העבד. גדול. את חייבת לקנות עכשיו את השמלה, אחרת... אם לא, זה דבר העבד. זה מאוד יפה, זה פרסום מתורגת, כאילו הם יודעים מה לכתוב למי. בדיוק. אז בואי נדבר, אנחנו לא נדבר היום על איסור קיבוץ, כי על זה כבר דיברנו וגם זה שאלות שהכי הרבה שואלים. אז בואי נדבר על שני דברים אחרים. האם מותר להתחתן והאם מותר לכתוב? אוקיי, אז אמרנו, דבר ראשון שהגמרא אומרת, למה כן מותר להתארס בחול המועד? כדי שלא יתחתן איתה מישהו אחר. אבל פעם אחת שהתארסת זהו, אתה כבר לא צריך להתחתן, היא שלך, סגרתם וורט, הכל בסדר. כן. אז איסור כתיבה. אז הרב עובדיה, בספר חזון עובדיה, הרב עובדיה אומר ככה, בהלכות חול המועד, אסור לכתוב בחול המועד, זאת אומרת, הוא מניח פה איזשהו כלל. ברמה העקרונית, אסור לכתוב. כן. ואפילו להגיע עוד אחת בספר תורה אסור, כיוון שאפשר לקרוא בספר תורה אחר, ואז הוא מגדיר את זה, הווה מלאכה שאינה לצורך המועד. אז אם יש לי משהו שהוא לצורך המועד ממש, לטובתו מותר לי לכתוב או מותר לי לעשות את אותה מלאכה. אבל אם זה משהו שהוא לא לצורך, נגיד חול המועד שלי הוא מיום ראשון עד יום שלישי, ואני צריכה את זה מיום ראשון עד יום שלישי ואחרת אני לא יכולה, אז אני לא, אז אני דוחה את זה לאחרי חול המועד. אבל גם אחרי שהרב עובדיה מתחיל ופותח באיזשהו כלל כזה של אסור לכתוב בחול המועד, כן. הוא לאט לאט עם הסימנים, הוא ממשיך והוא מפרט מתי כן מותר ומה כן מותר. והוא אומר, מותר לכתוב חשבונות, לחשב הוצאות, בגלל ש... את מתפעלת עכשיו את הבית. בדיוק, כן. בגלל שאתה לא יכול, אסור גם, אתה לא צריך להפסיד גם שום דבר, לפי הכלל של הדבר העבד. מותר לכתוב בחול המועד אגרות שלומים, כאילו לשאול מה נשמע. לחידושי תורה, כדי שאתה לא חס וחלילה תאבד את החידושי נכון. תורה שלך, אז כשאתה לומד מותר לך לכתוב. נכון. ואז הוא מוסיף והוא כותב שמותר גם לכתוב את זה במחשב, או במכונת דפוס, מה שיש לך, או את המכונת דפוס שלך, או במחשב. כן. אז את זה משהו שמותר לכתוב בחול המועד. זאת אומרת, אם יש לי, למשל, עבודה גדולה שאני צריכה להגיש לאוניברסיטה, ואני צריכה להגיש אותה חודש אחרי חול המועד, אסור לי לכתוב אותה בחול המועד. נכון. כי אין פה שום דבר מיידי שאני צריכה בשביל המועד. מצד שני, את הולכת לסופר, את עושה ארוחה גדולה בחג שני, את עושה רשימת קניות, בוודאי שמותר, כי את עושה את זה עכשיו במיידי. לצורך החג. כן, יש פה דיון מאוד מעניין על כתב, ובתוך השולחן ערוך, כתוב לנו באמת על הדיון, האם מותר לכתוב בגלל דבר העבד, או שמותר לכתוב פשוט כי זה, אין בזה שום עניין של תורך.
ומה שמאוד מעניין, שהטז מאיר על השולחן ערוך שעוסק בדיני חול המועד, ואומר, שורה אחת תכתוב עקום. זאת אומרת, תעשה את זה... שזה לא יהיה מושלם. כן, תעשה את זה שונה מהרגיל, תעשה את זה קצת זה, זה נורא נורא מעניין, העניין הזה שורה אחת. שאני חושבת שבעצם הטז מדבר פה על העניין העקרוני של למה יש לנו איסור מלאכה בחול המועד, ובכלל, זה גם מה שהגמרא פה אומרת, בגלל שהם רוצים שהתודעה שלנו תהיה פנויה לשמחת החג. נכון. זאת אומרת, יש לנו מצווה לשמוח במועד, ולכן אומרים, אל תעבדו, אלא תהיו עסוקים במה שעושה אתכם שמחים במהלך החג. תלמדו תורה, תעשו ארוחות משפחתיות. תלכו לטייל. כן, תעשו דברים שהם של החג. ולכן אומר פה הטז, כאילו, למה זה חמוד? כי הוא אומר, גם כשאתה כותב, כי זה דבר העבד, כי שלא... נכון. אתה צריך את זה לצורך החג, שתהיה לך תודעה... תעשה את זה בשינוי. שזה חול המועד, תעשה את זה באיזשהו שינוי. תכתוב קצת עקום. אז עכשיו, אם דיברנו על השמחה, שבאמת אנחנו צריכים להיות פנויים בחול המועד לשמחה, כותב הפניני ההלכה, אסור להתחתן בחול המועד, שאין לערב שמחה בשמחה, כי כתוב ושמחת בחגיך, והמתחתן מרוב שמחתו באשתו, מניח את שמחת החג ועוסק בשמחת אשתו. והוא אומר גם, מי שמתחתן יודע, הלחץ והארגונים והתורח יכולים ממש לקלקל את שמחת החג. מצד שני, מותר להתחתן בערב חג ולקיים את סעודת השבע ברכות בחג, וכן מותר לקיים מסיבת שידוכים שנוהגים לקרוא לה בימינו אירוסים, בגלל שבעצם זה נחשב משהו שהוא לא לגמרי פוגע בשמחת החג. מה שמאוד מעניין, בני זוג שהתגרשו והחליטו לחזור ולהתחתן, רשאים להתחתן במועד שאין בחתונתם שמחה גדולה כל כך. הוא אומר, זה חתונה כאילו חצי כוח. אני הייתי חושבת כדי שלא חס וחלילה יאבדו את הרגע, כי יש פה עניין של... חלון הזדמנויות. כן, אז בעצם ממשיך כאן הפניני ההלכה, מי שרוצה... שהוא גם ממשיך באותו קו של תודעת שמחת חג, ולכן אתה לא יכול לעשות דברים שהם מתערבים שמחה בשמחה, או שהם ייצרו לחץ ולא תהיה פנוי לשמחת החג, ואנחנו שמים פה במוקד את שמחת החג. אז בעצם, כמו שאמרנו, יש לנו שלא יהיה תורח גדול, שיהיה לצורך המועד, שלא תאבד משהו הזדמנות שעכשיו נקראת לפניך, וכמובן צורכי הרבים. אם יש לי בור גדול בכביש, גם אם אני צריכה עכשיו להביא 20 פועלים, צורכי הרבים בוודאי שמותר לעשות בכל המועד. מי שרוצה ורוצה להוסיף, להיכנס פה את כל הדקויות, מוזמן לפתוח את חזון עובדיה, את פני ההלכה, מה שיש לידו. אבל בעיניי זה נורא נורא יפה שהמסכת ממשיכה לשזור את המצבים בחיים שבהם אנחנו צריכים להוריד הילוך. כן. שזה גם אבל, גם נידוי לצערנו שדיברנו שבוע שעבר, גם חול המועד, שזה שמה של המסכת, ולהגיד מתי אנחנו לא חיים את החיים ב-100%. ב-100%, אלא מורידים, כי אנחנו צריכים להתרכז במשהו אחר. נכון. אז שיהיה לנו שבוע טוב. וחג שמח שיהיה. שבוע טוב.